לקוח הצטרף לחברת הביטוח, עשה פוליסת אובדן כושר עבודה. נכנס לפוליסה בשנת 2015. 2025 הפסיק לעבוד. אוקיי. בסדר, 10 שנים היה מבוטח. נייס. לפני שהוא נכנס לביטוח בשנת 2015, סבל מבעיה רפואית כלשהי, נניח בעיה נפשית, PTSD. אוקיי. מאוד נפוץ, אגב. הוא פונה לחברת הביטוח, אומר לה, שלום, אני הפסקתי לעבוד, בואי תשלמי. חברת הביטוח אוספת תיק רפואי, והופה, היא רואה שלפני 2015 הבן אדם היה מאושפז בבית חולים אברבנאל. יהיה זכאי לפיצוי, או לא? שילם 10 שנים. שילם 10 שנים, בטח שזכאי. חברת הביטוח תבוא ותדחה את התביעה שלו, והיא תגיד שאדוני, אתה סבלת מבעיות רפואיות בתחום הנפשי, לפני שהפסקת לעבוד, אתה לא זכאי. זה מה שהיא תגיד לו, ונכון שזה מאוד מקומם. ויש דרכים להתגבר על זה, זאת אומרת, יש דרכים להתמודד עם הטענות האלה של חברות הביטוח, בן אדם ששילם 10 שנים, הסתמך על חברת הביטוח, גם הפסיקה וגם דרך, גם החוק, חוק חוזה ביטוח, מגביל חברות ביטוח, זאת אומרת, את לא יכולה לדחות בן אדם מהסיבה, 10 שנים הוא מבוטח אצלך, את לא יכולה לדחות אותו פתאום אחרי 10 שנים. יש איזושהי הגנה על חברת הביטוח, כל עוד לא עברו 3 שנים, והיא צריכה להוכיח רמאות, אבל... מה זה רמאות? תגיד, אני אמרתי להם שאני מאשר חצי קופסה ביום, ואני מאשר קופסה וחצי. אם אדם עכשיו התחיל לעבוד בחברה חדשה, והם עשו לו פוליסת מנהלים שכוללת בתוך הכיסוי לאובדן כושר עבודה, והוא הפסיק לעבוד אחרי שנה. עוד לא עברה שנה. פה אותו אחד יהיה בבעיה, כי אם הוא סבל מבעיה רפואית לפני, וכשהוא יצטרף לביטוח, הוא לא גילה על הבעיה הרפואית שיש לו, חברת הביטוח תדחה אותו. אם זה נכון או לא, לכן, לפני שאותו אחד פונה לחברת הביטוח, כדאי לו מאוד לפנות לעורך דין שמתמחה בתחום, שיבדוק את התיק הרפואי שלו, יבנה אסטרטגיה. תראה, יכול להיות שבאמת בעבר הרפואי לפני 10 שנים, אותו אחד הושפז באברבנאל. הפוליסה שלו חדשה בחברת ביטוח, היא באמת חדשה. כשהוא יצטרף לביטוח, שאלה אותו חברת הביטוח, אדוני, יש שאלות מובנות, האם סבלת מ-X, האם סבלת מ-Y. והוא עונה להם שלא. לכאורה... זה שקר. לכאורה, הוא כביכול שיקר, אבל זה אינדיבידואלי. זה... מבחינתו הוא לא שיקר. הוא 10 שנים. מבחינתו הוא לא שיקר, הוא כבר 10 שנים לא עובד. הוא 10 שנים עובד. ולא היה מאושפז. ולא היה כלום, הוא התחיל עכשיו עבודה חדשה. הוא אפילו אולי שכח את זה. זאת אומרת, מה זה שכח? הוא באמת ובתמים אומר, אני בריא היום. ופתאום אחרי שנה קרה איזה טריגר, חברה שלו נפרדה ממנו, זה התפרץ אצלו. אז לבוא ולהגיד שהוא לא גילה, זה קצת בעייתי, זאת אומרת, יש איזושהי הגנה. קודם כל להיות גלויים עם הכל. נכון. עכשיו, הייתי רוצה להגיד יותר מה נכון לעשות לפני שאנחנו פונים לחברת הביטוח. זאת אומרת, כשחברת הביטוח דוחה את התביעה, יש טכניקות להתגבר עליהן. זאת אומרת, כמו שעכשיו אמרתי לגבי האי-גילוי, אבל יש מקרים לפני שאתה ניגש בכלל לחברת הביטוח, אתה צריך לבוא ולבדוק, א', מה הפוליסה שיש לך, על כמה אתה מבוטח. אם לדוגמה, לצורך העניין, בן אדם עכשיו, אני מדבר ספציפית על כיסוי לאובדן כושר עבודה, שזה מה שהתחלנו לדבר. בן אדם עכשיו הפסיק לעבוד. השכר שלו היה לצורך העניין 10,000 שקל בחודש. הוא רוצה לפנות לחברת הביטוח. צריך לבדוק על כמה אתה מכוסה. האם אתה מכוסה נכון. הכיסוי הביטוחי הזה מקנה 75% מהשכר המבוטח. כלומר, 2,500 מראש איבדת. נכון. עכשיו, יש מקרים שבהם, ככל שהגיל עולה, הפרמיה החודשית אמורה לעלות, כי ככל שאתה מתבגר, אתה משלם יותר. ולכן, הכיסוי הביטוחי לאובדן כושר עבודה יותר קטן, הוא נהיה יותר נמוך. אם אתה חושב שאתה מבוטח על 7,500 שקל, אדוני, תבדוק, כי יכול להיות שהכיסוי הביטוחי שלך נהיה יותר קטן, ואתה לא באמת מבוטח על 7,500 שקל, או שכר של 10,000 שקל. אני רוצה להבין, ואם קיבלתי לא מחברת הביטוח, זהו, נגמר, סגרו את השלטר ואין לי מה לעשות יותר? חד משמעית לא. חד משמעית לא. אז מה אני עושה? אוקיי, קודם כל, לפנות לאנשי מקצוע, עורכי דין, להגיע לפגישה עם המסמכים הרפואיים, לברר מה הייתה סיבת התחייה. אם סיבת התחייה הייתה אי גילוי, כמו שעכשיו דיברנו,
אז צריך יש לשאול דרכים להתמודד. בדיוק, צריך לשאול, מה היה? צריך לעבור על התיק הרפואי. הדוגמה עכשיו שנתתי היא דוגמה קלאסית. אם בן אדם עכשיו התחיל לעבוד, ולא סבל, במשך 10 שנים הוא עובד, אז הכל בסדר. אז אם חברת הביטוח דוחה אותו, זה לא תקין. זאת אומרת, חברת הביטוח תבוא ותדחה, כי אתה יודע, זה זכותה, ובאמת יש לה איזושהי טענה נכונה כביכול, ויש אמצעים להתגבר על זה. זה מחייב איזושהי תביעה בבית משפט, או שמכתב ושיחה מעורך דין כמוך? אז קודם כל, אני באופן אישי תמיד אני משתדל לפנות קודם כל לחברת הביטוח, כי בכל זאת, הליך משפטי, יש לזה עלויות, יש חוות דעת, יש אגרות בית משפט. יקר. ולכן, תמיד כדאי קודם כל לפנות לחברת הביטוח, ולא לפנות ישר לבית משפט. זה דבר אחד. יש נקודות נוספות שצריך להתייחס אליהן. תראה, לפעמים בא אליי לקוח. הוא אומר לי, תשמע, אני הגשתי תביעה לחברת הביטוח, והיא דחתה אותי. אני אומר לו, תשמע, בוא רגע. אתה עובד היום? הוא אומר לי, לא, אני לא עובד. עכשיו, צריך להבין נקודה מאוד חשובה. חברת הביטוח הרבה פעמים שולחת חוקרים, לראות אם בן אדם עובד או לא. הם עובדים קשה. עכשיו, כשאתה מגיע לפגישה, אני בכל אופן, אני עושה את זה. כשאתה מגיע לפגישה עם לקוח, אתה צריך לשאול, אתה עובד או לא עובד. עכשיו, הוא אומר לך, בדרך כלל זה, הוא אומר לך, תשמע, אני לא עובד, אבל היה לי פה אני עוזר ודווקא חוק מרפי באותו יום הגיעו אליו ובדקו, חקרו אותו וראו שהוא עובד. עכשיו, כשאני שולח דרישה לחברת הביטוח, בוא, הלוגו שלי מופיע על המכתב, השם שלי. אני לא יכול להגיד לחברת הביטוח שאתה לא עובד, כשהם צילמו אותך עובד. לכן, חשוב מאוד להבין את הלקוח, להבין באמת אם הוא עובד או לא. עכשיו, אם הוא עובד, יכול להיות שזה בסדר. אם לצורך העניין, ניתן לך דוגמה שהיא דוגמה מאוד מאוד יפה. רופאים. רופא אורתופד. רופא אורתופד יכול להיות גם מנתח וגם מקבל קהל. מה קורה לצורך העניין ברופא? שיש לו פוליסת אובדן כושר עבודה. אותו רופא הוא מנתח וגם מקבל קהל. הוא חלה בפרקינסון. הוא לא יכול לנתח יותר. הוא לא יכול לנתח. עכשיו, אם אותו רופא, השכר שלו כמנתח, אני ממציא, לא יודע, סדר גודל של 200,000 שקל בחודש, או פחות, נניח, זה עיקר הפרנסה שלו. מהקליניקה הוא מרוויח בחודש 50,000, או שעובד בקופה, לא משנה. הוא הפסיד שכר מאוד גבוה. אבל הוא עדיין עובד. עכשיו, נניח שאותו רופא הוא לצורך העניין חוכמולוג, והוא פונה לבד לחברת הביטוח. חברת הביטוח שואלת אותו, אדוני, זה מובנה הרי, יש שאלון מובנה. האם אתה עובד? הוא ירשום שכן. הוא ירשום שכן. הוא לא יכול להגיד שלא. כי once היא תשלח חוקר אחריו, והיא תראה שהוא עובד, היא תגיד לו, אדוני, אתה אמרת שאתה לא עובד, כי הוא ירשום לא, כי הוא חוכמולוג, הוא ירשום לא. היא תשלח חוקר ותראה שהוא עובד, ואז למעשה הוא הרס לעצמו את התיק, כי הוא באמת לא עובד כמנתח, אבל הוא עובד במרפאה שלו. עכשיו, לך תסביר לחברת הביטוח, שיש לו הפסד שכר של 100,000-200,000 שקל בתור מנתח. אני אגיד לך מה הבנתי מכל הרעיון הזה, זה אל תתמודדו לבד. קחו עורך דין. אמת. תעמדו, שזה נכון. כוחות הוגנים. נכון. תודה רבה, עורך דין יואב אביב. שמחתי להתארח. תודה. 13